אז זורקים שתי קוביות משחק רגילות בעת ובעונה אחת. בכל הטלה בודקים את הפרש המספרים הרשומים על הקוביות, המספר הגדול, שימי לב, פחות הקטן, או השווה. אילו מספרים יכולים להתקבל כהפרש? אז קודם כל בואי נצייר את זה, אני מקווה שעוד פעם זה יהיה, הנה ככה, ככה. הפרש זה פחות, כן. אוף, אני אצייר לא טוב לפי דעתי. אני רוצה לצייר את זה. קצת יותר אסתטי וצפוף. אוף. צריך להתרגל לכתוב על הלוח הזה ככה. אז יש לי 1, יש לי 2, 3, 4, 5, 6 ו... שורה. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. בסדר? כשהפעם הם אמרו לי הפרש. בעיה בעת האלקטרוני, החוד מתחיל להיות לא מחודד ברוב הסרטונים. טוב. טוב, 1 פחות 1. 0. 1 פחות 2. לא, 2 פחות 1. או, יפה, 2 פחות 1. 3 פחות 1. אז זה גדל. זיהינו את זה שזה גדל. הלאה, 2 פחות 1. 2 פחות 2, 3 פחות 2, 1, 2, 3 ו-4. פה יש איזה הבדל כזה, כן? הלאה, 3 פחות 1, 2, 3 פחות 2, 1, פה 0, 1, 2, 3. 4 פחות 1, 3, 4 פחות 2, 2, פה זה יהיה לי 1, 0, 1, 2, נכון? 5 פחות 1, 4, 5 פחות 2, 3, 2, 1, 0 ו-1. 6 פחות 1, 5, 6 פחות 2, 4, פה יהיה לי 3, 2, 1 ו-0. ואז אני מתחיל לענות. א', המספרים שיכולים להתקבל כהפרש, הם 0 עד 5. 0, 1, 2, 3, 4 ו-5. מי שרוצה גם יכול לכתוב את זה ככה. בסדר? ב' רשמו את כל האפשרויות לקבל הפרש השווה ל-2. הפרש השווה ל-2, אני רואה איזה זה. זה, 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 הנה זיהיתי עכשיו את הרצועות. כל הרצועה הזאת וכל הרצועה הזו. נכון? למה שווה? יש לי 8 אפשרויות. אז זה יכול להיות לי 3, 1, יכול להיות לי 4, 2, יכול לי 5, 3, 6, 4, מה? לא, והפוכים בעצם. אני אוהב לכתוב את זה ככה. אתה רואה, נעשה אלכסון אחד, ואז אלכסון השני זה יהיה הפוכים. אז הכל מאורגן כזה, אני עושה את זה בזוגות כאלה. מה הסיכוי לקבל 0? פרטו את חישוביכם. תכף נראה. הסיכוי לקבל 0 הוא 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 מתוך 36, שזה שישית. אני כותב, זה קורה כשיוצא דאבל. נכון? סוגה עם מספרים זהים.
אוקיי? ד. מהו הפרש המספרים שהסיכוי לקבלתו הוא הגבוה ביותר? אז בואי נראה כאילו נעשה הפרשים. וסיכוי. בואי נרכז את הנתונים, נחשוב קצת. אמרנו שההפרשים האפשריים זה מ-0 עד ל-5. נכון? להוציא 0 חישבנו כבר, נכון? זה 6 מתוך 36, אני אכתוב את זה ככה באלכסון. בסדר? להוציא 1 כמה יש לי? נסמן את זה אולי בצבע תכלת. 1 אני רואה זה כל הרצועה הזו. 5 אפשרויות פה ועוד 5 אפשרויות כאן. סך הכל 10 אפשרויות מתוך 36. להוציא 2. 2 חישבנו גם, נכון? כן. היו לנו כמה אפשרויות? 8. זה בירוק אני אצייר את זה. 8 מתוך 36. ולהוציא 3, אני רואה כבר שכאן יש 3 ובצד השני 3. סמן את זה נניח באדום, אז זה 6 מתוך 36. להוציא 4. 2 כאן ו-2 שם, נכון, זה 4 מתוך 36. ו-5, זה רק שתי אפשרויות מתוך 36. אז מה הסיכוי הכי גדול? 1. 1 הכי גבוה, נכון? זה המקסימום. עכשיו בואי נכתוב, גם אנחנו חישבנו את A. מהו הפרש המספרים? הפרש המספרים שהסיכוי לקבלתו הוא הגבוה ביותר הוא 1. ואז בסעיף ה' אני אכתוב הסיכוי לקבל הפרש אחד הוא 10 מתוך 36, וכמובן אפשר לצמצם את זה, זה 5 חלקי 18. בסדר? מובן התרגיל הזה?